עכשיו בדיוק. אוקיי. האפשרויות בתוכנה הם הצבעים, ורוד, כחול, ירוק, סגול, כתום, אפור, חום, לבן. שאם תבנו כזה דבר כזה, אתם תוכלו לשים איזה צבעים שאתם רוצים. אוקיי, זה התוכנה. אם אתם תסתכלו טוב טוב, אתם תראו שבעצם כאן השעה ממש שכאן, רק שפה זה יותר מדויק. אפשרויות כמו זה אצלם. אני אצא מזה כשאני אראה לכם קודם כל שזה באמת ככה. נחכה עוד 10 שניות ונראה כבר מה יהיה. הנה, תסתכלו טוב כאן. התחלף. טוב, האפשרות של היציאה. לחץ אליה, וראיתם? פשוט מאוד, יצא. אוקיי, עד כאן הייתי עמית. יאללה.